אוקיי, יש לנו סוד קטן. כוכבות, לא לראות. כאן במסע קסום. שלוש בנות מסתובבות בעולמות. מי שבצרה מצילות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים. עד לכוכבים כולנו כאן עפים. דברים רעים אנחנו מרחיקות. אם עזרה צריך אז מגיעות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים. עד לכוכבים כולנו כאן עפים. כי זו מוזיקה של מרד מותרי. מוכנים, בוא נרקור, חברים, כוכבים. כי זו מוזיקה של מרד מותרי. כולם כבר, כי כולם כבר, כי כולם כבר. אנחנו כאלה ענקיות. זה בסדר, אבל נוכל להיות אפילו מגניבות יותר. אני מסכימה. אולי אנחנו צריכות להכפיל את האימונים שלנו בשירה. להכפיל אותם? אני חשבתי שאנחנו... בסדר עכשיו? כן, נראה לי שכן. אני לא מאמין שאני כמעט כזה... אנחנו אף פעם לא נפגשנו, נכון? אני דאגתי לך כל כך. אז בואי נברח מכאן יחד. אוקיי. הכל בסדר, אייריס? מעולם לא היה טוב יותר. אייריס, איזה שם יפה יש לך. אתה אוהב אותו? ברצינות? אייריס, את כבר מוכנה ללכת? כן, בואו נזוז. כל מה שבא לך לעשות. אוריאנה, קצת עזרה כאן. רגע, רגע, אל תלכי מכאן. אני חייבת להתאמן עכשיו, אבל אני אחזור אליך, אהוב שלי. איזה מין כישוף בדיוק הוטל עליה? קוראים לזה אהבה! מה מתחרז עם לוח? אייריס, מה בדיוק את עושה? או, סליחה, אני פשוט כותבת איזה שיר אהבה. איזה שיר אהבה? לנער הזה שבו התאהבת רק לפני שעה? זה כזה רומנטי! היא לא יכולה להיות מאוהבת, היא רק פגשה אותו. כן, אני יודעת! זו אהבה ממבט ראשון! אהבה ממבט ראשון קורית לפעמים. אני קראתי על זה בכל סיפורי האגדות של כדור הארץ. סיפורי אמה? יש כאן ספרים עם מכשפות רעות ועם נסיכות מקוללות ועם אהבה אמיתית כזאת. אהבה אמיתית כזאת. כל האגדות האלה הן סתם סיפורים מטופשים והן לא אמיתיות בכלל. גם אני חשבתי ככה, עד שזה בעצם קרה לי. אייריס, את הסכמת לעוד שעות תרגול כדי להגביר את המגניבות שלנו, את זוכרת את זה? את צודקת, אז בואו נתאמן. תודה רבה למזורס. מתחילים במתקפת זריחת קריסטל. אוקיי. אני פשוט לא מצליחה לשכוח אותו. הוא לא היה חתיך הורס? כן! לא! העיניים שלו היו כחולות כל כך. או שאולי חומות? בכל מקרה, הן היו קסומות כל כך. יכולתי לבהות בעיניים האלה במשך ימים. אייריס, מתקפת זריחת קריסטל. רוצות לשמוע את שיר האהבה שכתבתי? כן! לא! הברדים אדומים, האירוסים כחולים, מאוהב בי, מאוהבת בך, מאוהבים. יש לי מזל שהצלתי אותך כשהתיבה נפלה. במקום לשמוע חוותה, אני שומעת פעמוני חתונה. אתן אוהבות את זה? כן! לא. טוב, מתקפת זריחת קריסטל. אין שום בעיה. קריסטל לאוס! אהבה שלי! באת הנה כדי לחפש אותי! אני כתבתי לך שיר. ורדים אדומים, אירוסים כחולים, מאוהב בי, מאוהבת בך, מאוהבים.
אייריס מתנהגת בצורה ממש מוזרה. יש דבר אחד שצריך לעשות, למצוא את הנער הזה. כן, אני רוצה לגלות את השם שלו, מה הטעם שהוא אוהב, מה השיר שהוא אוהב ומה הוא אוהב בחיים. אז כבר חיסלתם אותה? כמעט סיימתי. השלב הראשון בתוכנית הצליח לנו. שלב שני עומד להיות החלק הכי מרתק מכולם. בקרוב מאוד אף אחד לא יצליח לעצור אותך. הכתר יהיה לגמרי שלך, וכך גם אפידיה תהיה. כאילו לנצח. מילים ממש יפות, פרקסינה, אבל אני כבר שמעתי אותן קודם. אבל הפעם, שליט שלי, הן יוצאות מהלב. הפעם את נשמעת כאילו את לגמרי מאמינה בהן. וואו, את נראית מאושרת, כאילו זוהרת כזאת, אז מה קורה? מה שקורה זה שאני מאוהבת. ברצינות, זה מישהו שאני מכיר? אני מקווה ככה. וגם אני. אבל אני לא יודעת איך קוראים לו. אבל אולי הוא בלונדיני, או בשיער חום, והעיניים שלו כחולות, או שאולי חומות, אני לא זוכרת את זה. אתה אולי ראית אותו כאן? היא סתם צוחקת. כן, בדיחה די מצחיקה, בדיחה טובה, איריס, אני רק צריך... אם נתניה לא ראה אותו כאן, אז אף אחד לא ראה אותו. איך אני אצליח בכלל למצוא אותו? הטיליון של איריס מתחיל לזהור, מישהו כאן צריך עזרה. ואני הכנתי את אלה בשבילו. היא אפילו לא שמה לב לזה. היא לגמרי נתונה לאיזה כישוף. כישוף או לא כישוף? מישהו כאן צריך עזרה. היי, את בסדר, ילדונת? שלום, אנחנו רואות שאת בוכה עכשיו. אוי, סליחה, הוא סתם חברותי. נו, אז תמשיכי. איזה נערה גנבה לי את החבר שלי. האהבה הראשונה שלי. האהבה? מישהו גנב את האהבה שלך? איך יכלו לעשות דבר כזה? אני יודעת, נכון? אל תדאגי בכלל. אני מתכוונת למצוא את העלובה הזאת ולהגיד לה מה אני חושבת על... איריס, אני חיפשתי אותך בכל מקום. אהוב שלי, אני הכנתי את אלה בשבילך. את העלובה הגנבת הזאת? את והחבר שלי? כאילו יחד? תפסיקי לעקוב אחריי, אני ממש לא החבר שלך. זו תמונה שלנו ביום האהבה, רואה? יום ההולדת שלך. וזה צולם רק אתמול בכלל, כשאמרת לי שאתה אוהב אותי. אבל זה היה אתמול. והיום הוא לגמרי מאוהב בי, ואני לגמרי מאוהבת בו. אוקיי, אני כמעט לגמרי משוכנעת שהטילו עליי איזשהו קישור. יש לנו רק דרך אחת לגלות את האמת. אני רוצה לחזור עכשיו לחבר שלי. אני עדיין לא יודעת איך קוראים לו. רק תעמדי בשקט. קריסטל וריטוס! היי, הנה הוא שם! הוא הולך מתחת לארגזים האלה. הם עומדים ליפול עליו עכשיו. אבל אני לא מתכוונת לתת שמשהו יקרה לחמודי שלי. קריסטל! הנה אני כאן, מטילה כישוף קריסטל פלקטו על הארגזים כדי להציל את אהובי. זה כזה מוזר. מה את רואה שם? בתוך המנוף הזה, קריסטל לבר. את רואה? היי, זהו זה. גם אני ראיתי את זה. לחבר שלי יש עיניים חומות. היצור שנמצא בתוך המנוף ירה משהו על איריס ועל הנער הזה. איזה מין כישוף קסום. חכי רגע, לא.
מחשפות רעות לא מטילות כישופי אהבה, הן שונות אהבה, והן גם די שונות בנות אחרות, הן גם שונות לגמרי. אוריאנה, בבקשה, אנחנו צריכות למצוא את היצור הזה. או, זה ממש קל, הוא נמצא ממש שם. קריסטל רמור! טליה, הנסיכה של קסל. אוריאנה, הנסיכה של וולטה! אירוסים כחולים, אתה מאוהב, אני מאוהבת, מאוהבים. אייריס, את חייבת להשתנות. אני די עסוקה כאן בכתיבת שיר אהבה. אייריס, האהוב שלך יגיע הנה ממש בקרוב, ואם את תשתני, את תראי יפה כל כך וגם נסיכתית כזו. את ממש צודקת, אייריס, הנסיכה של אסקידיה. אם את כבר מתכוונת להיות בכלא, אז כבר עדיף שתהיה מי שאת אוהבת כל כך. שלב שני עבר בצורה מושלמת. ועכשיו נשלח אותה חזרה לבית שלך, ישר לגרמו. מורבילו! עבודה טובה, חבר שלי. תפסיק להטריד את היצור הזה ותלך לטפל עכשיו באייריס. מורבילו! אוקיי, אוקיי. אין שום צורך לפקד עליי. מה? חשבת שתקבלי את הבחור הזה כדי... אני אהבתי אותך מהרגע הראשון שבו ראיתי אותך. Huh? אני יודע שאנחנו לא אמורים להיות באותו צד, אבל אני פשוט לא יכול להתאפק. אני מרשה לעצמי לקוות שאולי גם את אוהבי אותי. או, מפיסטו. איך אוכל אי פעם לאהוב אותך? אני אפילו לא יודעת אם אתה אומר לי את האמת. אני אעשה כל מה שתרצי כדי להוכיח לך כל דבר. אוקיי. תשחרר את טליה ואת אוריאנה מתוך הבועות האלה, ואז אולי יאמין לך. אה?
מה קרה כאן? למה ברחת כמו פחדן עלו? אני חייב לעשות כאן משהו. מה? לשחרר את טליה ואת אוריאנה, כדי שאייריס תוכל לאהוב אותי. אני ממש לא מאמינה שנתת לעצמך ליפול קורבן לכישוף הקשת הזה. כן, מה שתגידי. עצבו לו! שלא תעז אפילו לנסות. אני עושה את זה למען אהבה. זה משהו שאין לך שום מושג בו. עצבו לו! או, עכשיו את כבר מאמינה לי, דלויט? שכחת לשחרר את אוריאנה. או, כן. אקספולו! תודה רבה, מפיסטו. אני נשבע לך. התוכנית המקורית שלי הייתה לחסל אותך, לעזור לגרמו להשתלט על הפידיה ואז לבקש ממנו קידום קטן. אבל עכשיו, אני כבר מעדיף שפשוט יסתובב לנו יחד ונצפה באיזה סרט. או! אחי, אולי יוצא לך איזה כישוף, אבל זה תירוץ די עלוב. או, זה ממש כאב. זה יכאב לך הרבה יותר בפעם הבאה, אחי. אייריס, אהובה שלי, תעזרי לי. אני כבר כמעט מתחילה לרחם עליו, אז תשחררי אותו מהסבל שלו. בואו נשחרר את כולם מכל הסבל שלהם. קריסטל לוקסה? אני אוהב את אותי. קריסטל לוקסה! אז את חושבת שמפיסטו עדיין מאוהב בך עכשיו? אין לי שום מושג. יש לי בעיות אהבה משלי שבהן אצטרך לטפל. היצור הקשתי הזה השתמש בכוחות שלנו נגדנו. הוא תפס את שתיכן בגרסה משלו לכוחות שלכם. מכיוון שהקסם שלך בעצם מתוגבר באהבה, אז את נפגעת מכישוף האהבה הזה. זה באמת בלבל אותך לגמרי. אני יודעת שזו רק אהבה מזויפת. אבל הרגשתי שזה אמיתי. אולי את באמת מאוהבת עכשיו בברד? איך את יודעת שקוראים לו ברד? אני לא יודעת. אני סתם המצאתי את זה. אני אוהבת את השם הזה. אני לא יכולה להיות מאוהבת בבחור שאני אפילו לא יודעת את השם שלו. איך אנחנו נסיר את הכישוף הזה? אני בטוחה שבאחד מספרי הכישוף שלי יש תשובה לזה. זה לא ייקח לי יותר מכמה שבועות. כמה שבועות אמרת? יש לי ספר כישוף שאולי יתקן את כל זה טיפה מהר יותר. אני התגעגעתי אליך כל כך. וגם אני התגעגעתי אליך. תעצום את העיניים שלך. או, ג'ינה! האהבה אחת והיחידה שלי. צ'רלי, זה באמת אתה? אתה חזרת להיות כרגיל. זה הצליח לנו, אני ממש לא מבינה. בכל האגדות של כדור הארץ, כישוף מרושע תמיד מוסר בעזרת נשיקת אהבה אמיתית. אני חוזרת הביתה, ואני אנסה לא לחשוב איך החיים שלי הסתיימו ברגע זה. אנחנו לא יכולות להשאיר אותה ככה. אני תכף ומיד אתחיל לעבור לספרי הכישוף שלי כדי לפתור את זה. אבל את ראית איך הנשיקה הזאת עבדה על ברד? זאת אומרת על צ'רלי. אני יודעת שזה גם יעבוד על אייריס. קיבלתי את ההודעה שלך. נודה אלן לחודה עכשיו בתוך האח. מה? לא! למה שהיא תהיה בכלל בתוך האח? זה מה שהיה כתוב בהודעה שלך. לא שלחתי לך שום הודעה. את שלחת את זה לנתניאל? אני לא מבינה מה את מתכננת לעשות. רק תסתכלי.
קריסטל לבן. אם דודה שלך בסדר גמור, אז למה את נראית כזאת עצובה? האדם שחשבתי שהוא האהבה האמיתית שלי בכלל לא מאוהב בי עכשיו. טוב, לא הייתי אומר שזה מדויק כל כך. כן. מה קרה כאן? אני החלקתי, נדמה לי. אני ממש מצטער. מצטער על מה? נשיקת אהבה אמיתית, אה?